במסגרת יום המעשים הטובים פתחנו קבוצת ילדים שמאוד מאוד רצתה לתרום, והלכנו וחיפשנו מקום התנדבות שצריכים וזקוקים לנו. אנחנו איתרנו מועדונית שנמצאת בקרבת בית הספר בשכונה שלנו. ליד מועדונית מגיעים 30 ילדים כל צהריים לארוחת צהריים חמה, להכין שיעורי בית ולפעילות עד שהם הולכים הביתה לקראת שעות הערב. זה ילדים שבאים ממשפחות מצוקה, שאדם אינה מסגת ארוחה חמה, ההורים גם עובדים את שעה מאוחרת ואין מי שיעשה איתם גם שיעורים. מנהלת המועדונית אמרה שהילדים האלה זקוקים לפעילויות, לחום, לתשומת לב, וכן להקים שם משחקייה עם משחקי קופסה שאין להם מה לשחק אחר הצהריים, משחקי חשיבה. ואז החלטנו שבפורים, ממש לפני שבוע, התרמנו, כדי לשמח אותם, התרמנו 30 משלוחי מנות. הלכנו לשם מחופשים עם אוזני המן ועם משלוחי המנות וחילקנו לילדים. השמחה הייתה רבה וההתרגשות הייתה מאוד גדולה. לאחר מכן ישבנו וחשבנו איך אנחנו משיגים משחקי קופסה למועדונית, והחלטנו שאנחנו כיתת ט-6 מכרה אוכל בריא, שבוע של אוכל בריא בבית הספר, כמו מיץ תפוזים, חטיפי אנרג'י, עוגות בריאות, ובכסף שהם אספו קנינו 30-40 משחקי קופסה למועדונית. ביום המעשים הטובים שחל אתמול הכנו לילדים פעילות שהם מאוד מאוד אוהבים, מהפעילות שהם מאוד מאוד אוהבים מהתוכנית טלוויזיה הישרדות. עשינו להם את זה ממש כמו בתוכנית, חילקנו את הילדים לקבוצות, קנינו בנדנות עם מטפחות כמו בהישרדות ושרשראות בהישרדות, ועשינו להם תחרויות, וזה היה ממש הרפתקה, הילדים שיתפו פעולה וסמכו והיה כיף ממש. לאחר הפעילות נתנו להם את כל משחקי הקופסה, הקמנו ממש משחקייה מפוארת שהם יוכלו אחר הצהריים לשחק, משחקי חשיבה שיתרמו גם לחשיבה שלהם ולכיף שלהם. זהו. ואיך הם הרגישו? הילדים היו כל כך מאושרים, היה כיף לראות את הניצות שבעיניים שלהם, הם כל כך שמחו, הם הרגישו ממש בתוך התוכנית הישרדות, נכנסו לזה, ממש הם חיכו שהמנחה כאילו המנחה האמיתי יצא מהטלוויזיה. נכנסו לזה בצורה מאוד רצינית, רצו להמשיך, אבל אחרי שעתיים כבר עייפנו, היה כיף. זהו. טוב, תודה רבה.